יום השישי ויקחו לשמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי ברענן לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון ינחל לנו זיכרון למעשה בראשית. כי הוא יום תהילה ומקרא קודש זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת אותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת.